חיל האוויר ביצע הלילה ניסוי עירות של מערכות היעלום וכיפת ברזל. הניסוי בוצע כנגד מטרות אמיתיות עם שיגור חי של טילים אמיתיים. סך הכל האימון הזה בא לשפר את המוכנות ואת הכשירות של הלוחמים במרכזי הבקרה. את המערכות האלה מפעילים אנשים, לוחמים וטכנאים כאחד. אנחנו צריכים לדעת גם לתפעל את המערכות, גם להיות מיומנים, חדים, ובסוף להביא תוצאה כדי להגן על מדינת ישראל. התוצאה הסופית נמדדת על הכשירות של האנשים שלנו. אם הבן אדם במרכז ניהול הירוטים לא יהיה מקצועי, חד ויעשה טיפול ראות ומדויק, התוצאה תהיה אחרת. בגלל זה המערך נדרש באימונים, ראינו את האימון הלילה שהוא אימון ירי חי, הרבה אימונים במאמנים שמשפרים את הכשירות, ובסוף האדם מנצח במקרה הזה, האדם נדרש בכשירות כזו כדי לדעת לתפעל את המערכות כמו שצריך.